המערערות, דירות יוקרה בע"מ ותל דר נכסים והשקעות בע"מ, הינן חברות העוסקות בביצוע מיזמי בנייה, אשר גיבשו תוכנית להקמת מיזם בנייה בשטח המושב בן זכאי. במרוצת הימים, גורמי עיריית יבנה באו עימן בהסכם, לפיו יוטל על המערערות החיוב בהיטל ההשבחה, אף על פי שלא חלה עליהן חבות כזו על פי הדין, כאשר נתן פטור חלקי למערערות מהיטלי פיתוח, גם כן שלא בהתאם לחוק. לאחר שנתגלעו חילוקי דעות בין הצדדים, פנו המערערות לבית המשפט המחוזי בבקשה למתן סעד הצהרתי. לפיו הוראת ההסכם האמור בטלות מחמת אי חוקיות, ונסיבות כריתתן נגועות בכפייה ואילוץ. בית המשפט המחוזי דחה את בקשת המערערות וקבע כי הואיל וההתקשרות החוזית של המערערות מקימה בסיס עצמאי לחיובן, הרי שנרפאתי החוקיות שבחיובן בהיטל. הערעור דנן בפני בית המשפט העליון נסב על שתי שאלות עקרוניות. האם רשאית רשות מקומית לבוא בהסכם עם יזם, לפיו יתחייב האחרון לשלם היטל השבחה שאינו מגיע ממנו על פי חוק, וכן האם רשאית רשות מקומית לבוא בהסכם עם יזם, לפיו יבצע האחרון עבודות פיתוח באזור המיזם תמורת ויתור על היטלי פיתוח. בית המשפט העליון קבע כי הגם שהסכמים מסוגו של ההסכם דנן הינם חיזיון נפרץ ברשויות מקומיות, הרי שהוא סוטה מן הדין, ראשית לאור הטלתו חיוב בתשלום חובה שלא על פי דין, ולאור מתנו פטור מתשלום חובה שלא על פי דין, ושנית מחמת סתירתו לעקרונות יסוד במשפט הציבורי. מושכל ראשון הוא כי פעולה של רשות הפוגעת בזכות יסוד טעונה הסמכה חוקית מפורשת. סעיף 1א לחוק יסוד, משק המדינה מורה כי תשלומי חובה לא יוטלו ושיעוריהם לא ישונו, אלא בחוק או על פיו. בכלל זה לא ניתן לתת הנחות, פטורים והקלות למיניהם בתשלומי החובה, אלא אם יש יסוד לכך בחוק או בחיקוק מכוחו. בעניין דנן, הסמכות לגבות היטלים, סמכות שאינה נתונה לשיקול דעת הרשות, נתונה לעירייה מכוח סעיפים 250 ו-251 לפקודת העיריות. ההסדר הנוכחי בין העירייה והמערערות סוטה מהוראות הדין בנוגע להיטל ההשבחה, באשר גורמי העירייה לא היו רשאים לבוא בהסכם עם המערערות לתשלום היטל השבחה על פי תוכנית שטרם אושרה, ולגבי מקרקעי ישראל שלא הוכרו לדורות כפי שאירע במקרה זה. סעיף 30 לחוק החוזים מורה כי חוזה שכריתתו, תוכנו או מטרתו הם בלתי חוקיים, בלתי מוסריים או סותרים את תקנת הציבור, בטל. לאור סעיף 30, התשובה לשאלה אם החוזה נוגד את היעדים שהחוק נועד להגשימם, עד כדי כך שיש לפסול אותו. קרי, האם הוראות ההסכם בין גורמי העירייה למערערות בעניין היטל ההשבחה פסולות משום אי חוקיות? היא בחיוב אפוא, מהטעמים הבאים. ראשית, תוכנו של ההסכם סותר את עקרונות היסוד של המשפט הציבורי, ובכללם עיקרון חוקיות המנהל. שנית, תוכן ההסכם אינו מתיישב עם סעיף 1 לחוק יסוד, משק המדינה. שלישית, תוכן ההסכם עומד בסתירה לעקרונות מנהל תקין. הן התחייבות היזם, הן האישורים שניתנו לידי העירייה כנגד התחייבויות אלה, בטלים.